זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו כאן מהסוכה של ערוץ 20, מועדים לשמחה, שלום מעיין סמון, מה נשמע, יועץ תקשורת צריך להגיד, שלום הלל ביטון רוזן. שלום, צהריים טובים. מה אתה אומר על הסוכה? אני האמת מתרשם, אף פעם לא הייתי בסוכה. חסר לי קצת ככה, חסר לי תמונה של ראש הממשלה, אנחנו נדאג שתהיה, כי בכל סוכה צריך תמונה של המנהיג, לא? ברור. ואולי נוסיף עוד כמה... אולי נשיא המדינה, אולי קצת, רמטכ"ל. אולי קצת כיבוד וזה, אבל צריך להגיד שיש פה ארבעת המינים ו... לא, אבל צחוק בצד, כן. דגל ישראל, לקחתי על עצמי להשיג ולהביא. אז מחר יש שידור, אז כבר יהיה פה דגל. יהיה. סלמת, תודה. טוב, חברים, בואו נתחיל, יש לנו המון דברים. קודם כל, נתחיל מהשרה גילה גמליאל. התבררה כחולת קורונה. הלל, אולי אתה יודע מה הדיווח שלך? כן. התבררה כחולת קורונה, פרסום של חיים לוינסון שהתחיל עם זה. אפס לא דייקה בבדיקה האפידמיולוגית, ואחרי זה גם התברר שלכאורה הפרה את ההנחיות. תראי, יש איזושהי פרסה שמתנהלת ב-24 שעות האחרונות סביב כל עניין גילה גמליאל. כמובן, הפרסום של חיים, כבודו במקומו מונח. כרגע גילה כמובן די סותרת. אני אתן כמה משפטים מתוך התגובה שלה שהתפרסמה בדקות האחרונות. פעלתי במגבלות הסגר כדי להמשיך בפעילותי הציבורית השוטפת, ולאור היותי במקביל אם לבנות קטנות, והרצון שלי לשלב בין השניים, אני מבינה שבתקופה זו שבה קיימת חשיבות רבה לשמירה על אמון הציבור בהנחיות הממשלה, טעיתי בשיקול דעתי והיה מקום לנהוג אחרת. אז היא כן לוקחת אחריות, אבל כן חשוב להבין, בסופו של דבר גם השרה גמליאל היא בת אדם, והיא אם למשפחה, ובסופו של דבר, אם היא נמצאת בדירה בסמוך להורה בעלה והיא שעתה שם, יש לזה איזשהו טעם נפגם, זה לא מריח טוב, זה לא נראה טוב, אבל אני חושב באמת ברמה האישית שמכאן ועד להתרסק עליה ב-180 קמ"ש ולדרוש את התפטרותה, זה לא נכון, אם כי הרבה מאוד נבחרי ציבור חטאו הרבה יותר ממנה בתקופת הקורונה, והם לא זכו לאותו עליהום שהיא זכה. יש איזשהו קמפיין עכשיו שקורא להתפטרותה, ראיתי כל מיני עיתונאים, ומה נעלם לי בתוך הקמפיין הזה? חבר הכנסת מיקי לוי, לא דובר על כך שהוא גם הפר את ההנחיות, הלך לסעוד אצל בנו בארוחת החג, משפחה מורחבת. ו... כך לפי דיווח. אתה יודע, לא שמעתי על זה כמעט כלום. אז אני אגיד משהו, אני חושב ששר בממשלת ישראל שאחראי לעיצוב הנהלים, אז יש לו קצת יותר מוגברת, ברור, אחריות. ברור. אבל מצד שני, זה לא חדש בסופו של דבר. חברי הכנסת מהימין והשרים מהימין יודעים שהם על המוקד יותר, יודעים שהתקשורת תחפש אותם יותר. ובסופו של דבר, גילה גמליאל בעיניי היא אישה ערכית, שכן היה ראוי שתימנע מהדבר הזה, אבל בסופו של דבר, אם אני יכול גם להוסיף עוד משפט אחד קטן שאמרה, טרם הסגר, השרה ובעלה קיבלו החלטה משפחתית לשהות בדבריה בדירה עם משפחתה הגרעינית. זאת אומרת שהם העתיקו את מקום המגורים שלהם כדי להתמודד טוב יותר. ובעצם להמשיך עם העשייה שלה. עדיף שאנחנו, לדעתי, נשים את הסיפור הזה מאחורינו, ואם היא צריכה גם להניח, כמו שכל בן אדם, אם ימצא לנכון. אבל בעיקר הדוגמה האישית, כי... ללא ספק. שוב, אנחנו תכף נדבר על התחלואה, מעיין. טעות בשיקול הדעת, אין ספק שהיה פה. הלל ציין שהיא אמרה שהיא נכנסה לטבריה לפני הסגר. אם זה נכון, אז הכל בסדר. אם זה לא נכון, יש פה בעיה מאוד מאוד מהותית. אני מדבר, אני מכיר את המקום, יש ניידות ויש מחסומים בשני הכניסות העיקריות של העיר. מעולם לא נעצרה שם מכונית, לא ראיתי שוטרים בחוץ מעולם. טבריה זה עיר מוקת קורונה. כן, כן. לא הגיוני, זה פשוט לא הגיוני מה שקורה שם, בין אם זה גילה גמליאל השרה, בין אם זה מיקי לוי חבר הכנסת, ובין אם זה איש פשוט מהרחוב. צריך להגביר את האכיפה, ואנחנו לא נצליח לנצח את הקורונה בלי הדברים האלה. טוב, צריך להגיד, שרה שעשתה כמה מהלכים מאוד חשובים במשרד של הגנת הסביבה, בעיקר בדאגה לבעלי החיים בתקופה האחרונה, ואנחנו חכה שהדברים יתבררו, אנחנו נותנו את התגובות ואת הדברים, כי אנחנו עדיין מכבדים אם הייתה הפרה או אם לא הייתה. בואו נדבר על התחלואה, על המספרים. כן, אז מבחינת מספרים, היום היה איזושהי עלייה יחסית קטנה באחוז המאומתים, שזה איזשהו נתון שעוקבים אחריו בדאגה בימים האחרונים, כי הוא איזשהו היבט באמת להבין האם הסגר עוזר הרבה או עוזר קצת, לעניות דעתי ומהניתוח של הנתונים שבאמת אני משתדל להתעסק איתו הרבה, כרגע הוא עוזר קצת מהסיבה שיש קצת סגר. חשוב להבין... או שעדיין אנחנו לא יודעים, יכול להיות?
פרמטרים. לא. שעוד מוקדם? לא, אוקיי. יש כמה פרמטרים שבסופו דבר, אחוז הנדבקים, גם אם את עושה 100 בדיקות, אני לא יודע כמה הסטטיסטיקאים כן. יגידו, אם את עושה 100,000 בדיקות, בסופו דבר יש אחוז כמה מתוכם יצאו חיובים, אם אתה עושה את זה בחתך אוכלוסייה רחב ונכון. ברור לכולם שהנתונים שהתפרסמו הערב ומחר בבוקר, שלמעשה יהיו מסך, אני מקווה, של 60,000 בדיקות, הם אלה שיוכלו להוות איזשהו מדד. אני כן יכול לבשר גם לך וגם לצופים בבית, שאם אנחנו שנייה מנקים את בליץ הבדיקות שהיה בבתי האבות, ששם לצערנו יש אחוז הדבקה גבוה, אז האחוז שלנו בחמישה הימים האחרונים עומד על ממוצע של בערך 12%, חשוב מאוד לציין, עד שלא נגיע לרף של 5%, 5% נדבקים ביום, אין מה לדבר על הקלות, ואת זה חשוב שהציבור בבית ידע, וגם אני יכול ככה לפרסם בזהירות, שמה שהולך לפתוח את ישיבת קבינט הקורונה בשעות הבאות, זה יהיה באמת מה מסמל יציאה מהסגר. לפי הערכות שלי זה יהיה רף של 5% נדבקים, שלאחריו יחזירו את כיתות א' עד ד', אולי וואו. ללימודים בבית ספר, אנחנו רחוקים להיות, משם. כן, זה יכול לקחת משם. המון, זה יכול לקחת כמה שבועות. זה יכול אופה. לקחת... אופה, יש לנו פה קצת רוחות, שבועות. אז אנחנו מסתדרים סוכות, עם הרוחות. הגיע כן, סוכות, סבתא שלי ואימא שלי שיהיו בריאות עד 120, אתם אומרים, בסוכות, מורידים ארון חורף. יש קצת רוחות, לא נורא, הכל בסדר. אני חוזרת איתך רגע לאחוז שדיברת עליו. בכל זאת, הלל, שבוע שעבר אני זוכרת שדובר על 13.7%, שבוע לפני כן אפילו על 15. הגענו גם לאזור ה-16, אם אינני טועה, זה היה ה-C, 16.2, אני לא טועה. היום אנחנו נמצאים על 11.7 בבוקר. אנחנו מאוד מאוד מקווים שכאשר יהיה איזשהו מכלול שיותר מתקרב ל-60,000 בדיקות, אנחנו כן נראה איזושהי מגמת ירידה לכיוון ה-10%. זה מה שטוענים האופטימיים, אבל אנחנו עדיין לפחות בכפול מהאחוזים, שבאמת המגפה תהיה בדעיכה ולא בהאצה. אנחנו כרגע עדיין נמצאים בהאצה מוגברת, וכמובן שאנחנו רואים מה קורה סביבנו בהרבה מאוד מגזרים, לא רק חרדים ולא רק ערבים, פשוט לא אוכפים את ההנחיות מספיק של הסגר, ואם הציבור לא יהיה ממושמע ויתכנס לבתים וישמור על ההנחיות ביתר זהירות, אנחנו לא נצא מהסגר הזה גם לפחות עוד חודש וחודשיים קדימה. כן, זה הכל תלוי בנו בעניין הזה. חברים, יש לנו את הקטע שברכת הכהנים היום, אנחנו רוצים לראות. היום נערכה ברכת כהנים במתכונת קצת אחרת, וברכה מיוחדת לנשיא טראמפ משם, מהכותל. בואו נראה. נעשה מי שברך לנשיא ארצות הברית, ונתפלל לרפואתו ולהצלחתו. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, דוד ושלמה, הוא ישלח רפואה לדונלן ג'ון בן פרד בעבור שאנו מתפללים בעבורו. מסחר זה הקדוש ברוך הוא, ימלא רחמים עליו, להחלימו ולרפותו ולהחזיקו ולהחיותו, וישלח לו מהירה רפואה שלמה מן השמיים לרמח עבריו ושסג ידיו בתוך שאר חולי ישראל. רפואת הנפש ורפואת הגוף אשתה בעגלה בזמן קריב ונאמר אמן. מה יש להגיד? קודם כל, זה מחמם את הלב. מחמם את הלב. וקצת עצוב. כן. כי הימים האלה בכותל אמורים להיות אחרים. 100,000 איש בברכת כהנים בסוכות, אני כמעט אחרים. כל שנה שם. בתקווה שבשנה הבאה זה יהיה קצת שונה, אבל זה לא ישתנה אם אנחנו לא נשמור על ההנחיות, ואם מישהו לא ישמור עלינו. כן. ומכאן אנחנו מגיעים... אז נשלחו ברכות לנשיא טראמפ, וצריך להגיד גם הרב קניאבסקי וגם השחקן יהודה ברקן מאושפז, וגם שלומי שבת שהתגלה כחולה קורונה, וכולם. אני יכול להגיד רגע משפט, סליחה שאני מתפרץ. הלל תמיד יכול להגיד. לא, אני חייב להגיד משפט. אתמול היה גל שמועות גם באשר למצבו של שלומי שבת, וגם באשר למצבו של יהודה ברקן, שאני לא רוצה לחזור עליהם, ופשוט בושה וחרפה. וכל מי שרואה אותנו, באמת, תתנהגו באחריות, זה חיי אדם, יש נכון. משפחות, וכל מי שמעז חלילה לגזור את גורלם לפני שהקדוש ברוך הוא עשה את זה, צריך להתבייש בעצמו. להבדיל, בצוק איתן, כשלא עלינו היו הרוגים בין כוחותינו, אז הפיצו כבר את השמות בוואטסאפים. ובזמנו אמרנו לכולם, באמת, להיזהר עם העניין הזה, אז גם במקרה הזה. תהיו זהירים, מדובר פה בחיי אדם, בנפשות ממש. אז רק אני אציין ששניהם נמצאים בהכרה, אומנם מתמודדים עם מגפת הקורונה, עם המחלה, יהודה ברקן במצב קצת פחות פשוט, אבל שניהם בריאים ובהכרה, ובעזרת השם בעזרת יהיו השם בריאים לחלוטין. מזה. טוב, אני רוצה עכשיו לפנות לשולי שרון. שלום, שולי. שלום וברכה, יערה.
טוב, שולי, אנחנו ביקשנו לדבר איתך. אתם מכירים את הקורונה מקרוב, וקודם כל, בפתח השיחה, אנחנו שולחים חיבוק ענק אליכם. בעלך, יזהר שרון, זכרונו לברכה, נפטר מהקורונה. אכן, לצערנו. ספרי לנו על יזהר. אם אני אתחיל לספר על יזהר, באמת לא יהיה לנו זמן, אבל בגדול מדובר במלח הארץ, גיבור ישראל, וזה באמת, כשאני אומרת גיבור ישראל, אז גיבור ישראל ממש. בן אדם, איש קיבוץ, נולד בקיבוץ שער עמקים וגדל בקיבוץ נחשון, איש שאהב את הטבע, את האדמה, אבל אנחנו גרים בכפר סבא, 34 שנים, איש משפחה למופת, אדם נפלא, פטריוט אמיתי, ציוני, שירת במילואים כקצין אג"ם של פיקוד צפון עד לפני שנתיים. אין מה לדבר, אין מה להגיד, בן אדם מפולפל, ציניקן, הומוריסט, כישרוני, מצייר, כל הכישרונות פשוט חברו אליו. זאת עבדה כבדה, כמובן, למשפחה הגרעינית והמורחבת, אבל אני חושבת שגם לחברה הישראלית, יזהר תרם רבות למדינה, לחברה, וחבל שהוא נפטר. זה פשוט מוות מיותר. ספרי לנו על ההתמודדות עם הנגיף, מהרגע שאתם ככה מקבלים את ההודעה, ובעצם ההתמודדות שלכם כמשפחה ושל יזהר. ההתמודדות עם הנגיף, האמת היא, יזהר היה בסכנת חיים. בצבא הוא היה 3 פעמים, הוא נפצע אנוש 3 פעמים. הפציעות שלו תועדו בכל מיני, בספרים, בכל מיני מקומות. הוא נפצע מאוד מאוד קשה, ממש עד דרגת אנוש, ויצא מכל זה. הוא גם באזרחות, כשהוא ניהל פרויקטים באפריקה, הוא נפצע ויצא מכל זה, והיינו בטוחים שליזהר יש מלאך ששומר עליו. וכשגילינו שהוא עומד כחולה קורונה, האמת, גם הוא וגם אנחנו, המשפחה, כי הוא הרגיל אותנו לזה, פשוט אמרנו, אוקיי, הוא חלה, הוא יעבור את זה, נעבור את זה כולם ביחד איתו, נתמוך בו, ויהיה בסדר. לצערי הרב, התבדלנו מהר מאוד. אחרי כמה ימים החום לא ירד. למרות שבבית הסטורציה שלו הייתה בסדר, הייתה תקינה, הוא היה במרכב שלנו, והוא הגיע... שולי, זה הבן שלך איתך, נכון? נכון, זה נמרוד. שלום, נמרוד. בואו תעבירו מסר למי שרואה אתכם עכשיו. מסר, אתם יודעים, יש את האמירות, אולי זה שפעת, יש אנשים שמכחישים את הקורונה. בואו תעבירו, אתם, קחו את הבמה, מסר לצופים שלנו. אני רק אגיד שכל אחד שאומר לי זה לא יקרה, ואני... הכל בסדר, ולמה סוגרים הכל, ואפשר לצאת ואפשר לעשות. אנחנו עברנו 1.5 שבועות של גיהנום שלא נגמר, עד שהוא נגמר, ופשוט אני לא מאחל לאף אחד לעבור את מה שעברנו, כשאבא היה מאושפז, כשהוא היה מורדם, וחיכינו כל היום לטלפון הזה שיגיד לנו שזה קרס וזה קרס וזה קרס, ופשוט פשוט תשמרו על עצמכם, אין משהו אחר להגיד. יערה, כן. אני רוצה להגיד, יש לי מה להגיד. כן. יש לי, אני גם כועסת, אני חייבת לומר. קודם כל, אני כועסת על אותו פרופסור המכובד בשם יורם לס או לס, שדילג מאולפן לאולפן, ואמר, ממש בפה מלא, הוא אמר שזאת שפעת עם יחסי ציבור. עזש, אז זהו, שלא. זה לא שפעת, וזה כל כך מכעיס אותי. זה לא שפעת, זה קורונה. זאת קורונה. זאת אומרת שזאת עוד מחלה ויראלית שהצטרפה ל-2020. אנחנו מכירים את השפעת, אבל זאת מחלה נוספת, וזה בפירוש קורונה. אני כועסת על אותם מכחישי קורונה, שמעזים להגיד בריש גלי
שזה פיקציה, זאת קונספירציה של הממשלה, שאין כזה דבר. ואגב, יש גם, אני לא מבינה, זה מין קאט כזאת, זה הזיה, זה תורה שקמה לפני כמה חודשים של אנשים שפשוט טוענים שאין קורונה. חבר'ה, תתעשתו, יש קורונה. דבר נוסף, אני רוצה להגיד שקשה לי עם מה שאני רואה. אני לא רוצה להיכנס לעניין הפוליטי, אבל לא ייתכן שכל היום יפמפמו לנו על גילה גמליאל, ולא יפמפמו כמעט ולא על מיקי לוי, וכל היום ולא יפמפמו לנו על ההפגנות ההמוניות שאנחנו רואים בחוץ. אני לא רוצה להיכנס לעניין הפוליטי, אבל ההפגנות זה דבר שצורם לי מאוד. אני רואה את הקרבה בין האנשים, אני רואה את ההמונים, אני לא מבינה מה הם מורמים מהקורונה, או אותם מתפללים גם, או אותם כאלה שמפרים, בכלל, כל מי שמפר את הנהלים. חבר'ה, יש מגפה שהיא נוראה. בבקשה, תתעשתו על עצמכם, תשמרו, תשימו מסכות, תתרחקו. יזהר, דרך אגב, אני חייבת לומר, היה תמיד בן אדם ששומר חוק, מעבר לזה שהוא היה בן אדם מדהים, אבל הוא שמר על מרחק של 2 מטר, היה לו מאוד חשוב. כל כפפות, לא היה יורד לזבל. הוא לא היה יורד לזבל בלי כפפות אפילו, בגלל שאנחנו גרים בקומה רביעית. הוא עטה מסכה, הוא הקפיד על הנהלים, אלכוג'ל, שטיפת ידיים, הכל. אני רוצה להודות לך מקרב לב על הדברים הנוקבים והמאוד חשובים האלה, על המסר שהעברתם אתם. אנחנו שולחים את התנחומים שלנו ומשתתפים בצערכם, באמת, שלא תדעו עוד צער, ותודה שעליתם והעברתם את הדברים החשובים האלה. תודה. תודה לך, יערה. תודה. ביי. אז כמו שאמרנו, לפחות אני התחייבתי לעשות את כל המאמצים שמדי יום יעלו כאן לשידור אנשים שמכירים את הקורונה מקרוב ונפגעו מהקורונה מקרוב, כדי להעביר את המסר לציבור, כי ככה באמת כולנו נבין יותר עם מה אנחנו מתמודדים ונשמר באמת להציל את החיים של כולנו. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. חזרנו חברים, מצטרף אלינו חבר הכנסת עוזי דיין, ליכוד, שלום. שלום, שלום. אנחנו עוד רגע איתך, אני רוצה לשמוע כמה מילים מליאור רוטברט, שכבר מתחבר אלינו. שלום ליאור. אהלן, שלום רב. ליאור, בוא נדבר כמה מילים על מה שקורה בכחול לבן. מרגיש לי שיש שם חיכוכים פנימיים בתוך המפלגה, אתמול התבטאות של מיקי חיימוביץ' שיש אנשים שרוצים לצאת מהליכוד, לחבור ביניהם לצאת מהליכוד, אסף זמיר מתפטר. מה קורה שם, אתה יכול, אתה בראייה שלך? לא סוד שיש בעיות קשות בכחול לבן. יש לחצים שהם פנים קרקעיים, תת קרקעיים, שהולכים ומבעבעים. אנחנו מרגישים אותם יותר ויותר. השטח של כחול לבן מאוד לא מרוצה ממהלכי החבירה ומהעובדה שאין פתרונות. זאת אומרת, אם היינו רואים יציאה ממשבר הקורונה, היה טוב כאן במשק, היו רואים איזשהו אופק ואיזושהי תקווה, אני חושב שהתחושות היו נוחות יותר. אבל מכיוון שהמשבר הוא כל כך ארוך, כל כך מתמשך, יש תסכול כל כך גדול בשטח, בסופו של דבר, ורואים את התוצאות בסקרים כמובן, אז רואים את התוצאות כלפי חברי הכנסת, כלפי השרים, יש כאלה שלא עומדים בלחץ, ואני לא חושב שהמהלכים האלה ישפרו את מצבם בסופו של דבר. אתה יודע, רביב דרוקר כותב היום בהארץ, שההפגנות נועדו להלחיץ את נתניהו, ובסוף הן מלחיצות את שרי כחול לבן, שמרגיש ככה נושרים קצת מהלחץ, מ-SMS'ים שהם מקבלים ומהפגנות ליד בתיהם. אני מסכים לחלוטין עם האמירה הזאת, שההשפעה של קהל של כחול לבן, או קהל פוטנציאלי של כחול לבן, או קהל שהוא בוודאי נגד ראש הממשלה, לא מלחיץ את ראש הממשלה כמו שהוא מלחיץ את בני גנץ ואת אנשיו, כי אלה אנשים שבסופו של דבר ימליכו על המחנה שנגד ביבי מישהו אחר. ולכן יש את הלחץ בכחול לבן, וגם מי שרוצה להיבחר לראשות עיריית תל אביב, כמו אסף זמיר, מבין שאם הוא יישאר יותר מדי בממשלת נתניהו, הוא לא יראה את ראשות העיר. אבל תגיד, כחול לבן כל הזמן אומרים שהם רוצים להילחם בקורונה והם עסוקים רק בזה.
ובסוף ביום שישי מוצאים הודעה שהם עסוקים עכשיו במינוי פרקליט מדינה. זו העת, זה הזמן, או שיש פה ספין פוליטי נגד הליכוד ונגד ראש הממשלה? את יודעת, השאלה שלי, ראש הממשלה אומר שהוא רוצה להילחם רק בקורונה, ובסופו של דבר אנחנו רואים אותו מתיר הפגנות של אלפי חרדים היום, באירוע של לוויה, והוא נלחם נגד ההפגנות בבלפור, אבל לא נגד הקורונה. נלחם נגד הכל, אבל אוקיי. כל צד רואה את הבעיות עם הצד האחר, וכל צד שם את זה בסדר עדיפות משני, במקום להיאבק אך ורק בקורונה, במקום להפסיק את המאבקים הפנימיים. העם מאס במאבקים שיש בתוך הקואליציה, העם מאס במאבקים שנמצאים בתוך הממשלה. אנשים רוצים שנהיה אגרוף אחד כנגד הקורונה, בלי אפליות של בית כנסת כזה או אירוע אחר. הפגנה כזאת או פרקליט מדינה. והעובדה שלא עושים את זה, אלא רק מתמקדים במערכת הבחירות שאמורה להתקיים ב-2021 לפי כל התחזיות, זה גורם לחוסר אמון משווע של הציבור בכל הממשלה, בכל השרים, בכל חברי הכנסת שנמצאים בקואליציה. ליאור רוטברט, יועץ אסטרטגית, תודה רבה על הדברים האלה. תודה. תודה לך, להתראות. עוזי דיין, ליכוד, שוב שלום. אני לא שמעתי את ליאור, ולכן כל מה שיש לי לומר, כן? זה שלכולם... בקורונה כמו בכביש, לדעתי, לחגור מסכה ולשמור מרחק. תשמע, שאלתי אותו על החיכוכים בתוך כחול לבן, והוא אומר, ואני מסכימה איתו בעניין הזה, הממשלה הזאת פשוט לא מתפקדת. אין הסכמה, אני רואה... תראה, בכחול לבן זה ממש מרגיש סוג של התפוררות, כן? אבל בכל זאת... לא מצליחים לשתף פעולה, ויש כבר קריאות מתוך הקואליציה, מתוך הממשלה, מתוך חברי הכנסת, גם מיקי זוהר שמעתי מתבטא בעניין, לכו לבחירות, אי אפשר להתנהל ככה. קודם כל, אמיתת יסוד בישראל לא מפחידים את הליכוד בבחירות. אבל אני חושב שלא טוב ללכת לבחירות. לא בגלל שזה רע לנו, אלא בגלל שזה רע למדינה, זה רע לחברה הישראלית. נכון שהממשלה... לא מתפקדת מספיק טוב, וחלק מזה זה בגלל שיש לנו, וואלה, זוגיות מוזרה בממשלה הזאת, אבל אני עדיין חושב שצריך לעשות כל מאמץ לשמור עליה. למה? כי אנחנו נמצאים עכשיו במין מלחמה ביולוגית, ובמלחמה הזאת, כמו שאמרתי, קודם כל מנצחים בה מסכות ושמירת מרחק, יש עוד דברים שצריך לעשות, אבל היא עושה לנו רע, המלחמה הזאת. זה לא רק שאנחנו לא מראים בה עדיין הישג מספיק, אני מקווה מהנתונים של הימים האחרונים שאנחנו עולים על איזה מסלול אולי, אבל דרך אגב, סגר לכשעצמו לא פותר את הבעיות, הוא פשוט מרסן אותה לרמה שאז אנחנו יכולים לעשות את הדברים החשובים. כן, להעביר תקציב מדינה כדי שאפשר יהיה להתנהל כמו שצריך, ויש עוד דברים שצריך לעשות בצד הכלכלי, באשר לכחול לבן, יעשו את החשבון שלהם. כלכלית, פוליטית לא כדאי להם, אבל אני אומר שמעבר לזה, מעבר לצד הפוליטי, מה שצריך להיות חשוב זה מה אנחנו עושים בחברה הישראלית, והיום צריך לשתף פעולה, לעשות חייבת, כל מאמץ. אני חייבת, אבל אתה מדבר על שיתוף פעולה, אני חייבת התייחסות שלך לדברים, לכאורה הפרת הסגר והפרת הנהלים של השרה גמליאל. קודם כל, שמעתי בדרך לכאן שהיא אומרת שהיא טעתה בשיקול הדעת. אני חושב שזה נכון, אני מכיר את גילה כאישה, כבחורה ישרה. מיותר, בעיקר מיותר בזמנים כאלה, בגלל שאחד הדברים שחשובים זה דוגמה אישית. כן. מעיין, אתה רוצה להגיד... כן, לגבי מה שחבר הכנסת ציין פה, אני חולק עליו, בייחוד מהסיבה שזה כמו שזוגות נשארים כדי לשמור על הילדים, ומי שהכי סובל זה הילדים, ככה הממשלה הזאת נשארת ביחד כדי לשמור על אזרחים, מי שהכי סובל זה האזרחים. גם תקופת קורונה עכשיו לצאת לבחירות, אתה אומר? יש פתרונות. אפשר למצוא פתרונות, אנחנו יכולים לפתור את זה ברמה הטכנולוגית, הדיגיטלית. המדינה לא מתפקדת, הממשלה הזו לא מתפקדת. הנושא של כחול לבן, לדעתי, ממה שאני מנתח בשבועות האחרונים, כחול לבן יתפיל. היא עלוקה. השאלה האם אתה מעדיף היום במצב הזה ללכת לבחירות עם החוסר סולידריות החברתית. אתה ראית פעם מערכת בחירות בישראל שעשתה יותר טוב לאנשים? לא התוצאות של המערכת בחירות, וזה אני מסכים. אבל המערכת בחירות עכשיו, זה אומר ממשלת מעבר, זה אומר שלושה חודשים של זריקת בוץ ורפש עוד יותר. מה זה שונה מהשנתיים האחרונות? תשמע, אני באופן אישי
אני נמצא במקום שנמצא בליכוד רק בגלל שהתמודדתי במחוז ולא הייתה לי אפשרות אחרת. אני בעד פריימריז, ואנחנו בין המפלגות היחידות שעושות פריימריז. אני בעד. אגב, מהידיעה שלי, אבל מבחינת החברה הישראלית, נראה לי דבר אתה יכול להעריך שכחול לבן פשוט התפצלו מהממשלה, ידוע על התפטרות או התפצלות, או שיהיה הכל יכול להיות. זה התחיל מיש עתיד וזה, עבר כחול לבן, אחר כך הם התפצלו. בתוך יש עתיד כבר המבה התפצלה לעוד 2-3 המבות. יש גם בעיה בליהוק הזה שאני לא מצליח להבין מה הוא בדיוק מייצג. ולכן כל דבר שיקרה, אני לא אופתע. אני אומר, עדיף שנתפקד כמו שצריך, וזה תלוי מאוד בכחול לבן. לסיום אם ממש. אם הם יפרקו את הזוגיות המוזרה הזאת, אז נלך לבחירות. לסיום אמרתי, ממש. אנחנו לא נבלים מבחירות. לסיום כן. ממש, כחול לבן, ימנו פרקליט מדינה למורת רוחם של הליכוד? לא. לא. ברגע שזה פריטטי, הרי כל הצרות שיש לנו לבגץ. שנאמרו פה, הם באים מהפריטטיות. הפרטאץ' בא מהפרטיציטטיות. ולכן, באופן מעשי, לא יעשו מה שהם רוצים, אבל אנחנו עושים זה, אנחנו רוצים למנות, למשל, מפכ"ל. כן. לא פחות חשוב. נכון? ומי שמחזיק היום את היועמ"ש בינינו, זה שר המשפטים. נכון. זה. ולכן, כל מה שיגידו על הממשלה הזאת, שיש פה בעיה מבחינת הזוגיות הזאת, אני מסכים. הם התחילו בהליך מינוי, אתם תגידו לו, הם ילכו לבגץ, יש תקדים. אני לא רוצה עכשיו, אני בעד שנחליט ביחד על הדברים. אני בעד לעשות מאמץ עליון לעבוד ביחד לטובת החברה הישראלית. אם כחול לבן יגרמו לכך שזה לא יהיה, אז לא יודע, דם הבחירות האלה על ידיהם. חבר הכנסת עוזי דיין, מילה ככה לכבוד החג, סוכות. תראי, קשה היום להגיד. אתה מתארח בסוכה שלנו. כמה ערוצי שידור היית ככה שמתארחים בסוכה? כן, זה יפה וזה גם בחוץ, זה גם בריא. כן, כן. תראי, נאמר על סוכות, אחד החגים ושמחת בחגיך, והיית אח שמח, גם אח בחטא וגם אח בחף. לא קל להיות אח שמח בבחירות האלה, במצב הזה, בחג הזה, אבל אנחנו צריכים בעיקר לקחת מסוכות הסולידריות החברתית וכו'. ואני חוזר ואומר, לפני שאני נכנס חזרה למסכה, לחגור כמו בכביש, לחגור מסכה, לשמור מרחק. נכון. מועדים לשמחה, תודה שהתארחת כאן באולפן. רצינו גם לדבר על 20 שנה לאינתיפאדה, אבל אולי בהזדמנות אחרת במהלך השבוע. ב-30. תודה. משפט אחד על כחול לבן. כן, יותר ממשפט אחד. יותר ממשפט אחד. מה שהתחלתי לומר זה, כחול לבן, כל המהות שלה כרגע היא לגרום לליכוד לדמם. Okay. היא מתלבשת על הליכוד, היא בתוך הממשלה של הליכוד, היא מפרקת אותו מבפנים, שזה משהו שלא הצליחו לעשות במשך, לדעתי, 13 שנה בימי שלטון נתניהו. היא פשוט גורמת להם להתפורר מבפנים, בנט מהצד השני מפורר את מצביע הימין, הליכוד מתחיל להתפורר. נראה לי שאתה מקדים. הליכוד מתחיל להתפורר הן בשטח והן ברמת חברי הכנסת. אני רואה את זה, אני יודע את זה, אני מדבר עם המון אנשים בתוך הליכוד. אני מעריכה את דעתך כמובן, אבל תראה. תראה, כל הסיפור עם פרקליט המדינה, צריך להגיד את הדברים האלה, כל הסיפור... בוא נשים את זה על השולחן, אין לכחול לבן יכולת למנות את פרקליט המדינה כרגע. אני אומרת לך שכן עם בגץ, אבל בסופו של דבר, כל הסיפור עם פרקליט המדינה, כל הספין מיום שישי, זה אך ורק, ואני מזמינה את הצופים לקרוא את מאמרי סוף השבוע, קראתי כמה, אנחנו ברנאי וכו'. כן. רק הסיפור של ההפגנות שהם הרגישו שהם מובסו על ידי נתניהו והליכוד בעניין שהם ויתרו בעניין ההפגנות, הציבור שלהם לחץ עליהם בכמה אלפי אס-אמסים ומחאות מתחת לבתיהם, אז הם אמרו, אנחנו חייבים להביא איזה ספין, אסף זמיר נשבר, איזר שי כמעט נשבר. אנחנו חייבים לעבור לנושא הבא, אבל זה המסר שלי לגבי הפוליטי, ויש עוד מה להרחיב. חגית משה מעיריית ירושלים, שלום. שלום. טוב, אז בואי תספרי לנו, מועדים לשמחה, המיקרופון שלך. המיקרופון שלך. טוב, אז אנחנו רוצים לדבר על מה שקורה בשידורים שלנו בערוץ 20, החל מ8:15 בערב, כל יום במהלך חול המועד סוכות, הישר מבנייני האומה, כמובן בשיתוף מעיריית ירושלים. נכון, אנחנו ממשיכים לחגוג ולשמוח. שמחה אחרת לגמרי, תשמעי, זה כל כך שונה, גם האומנים שמגיעים
ואני מעריכה גם אלה שיגיעו יודעים להגיד שזה אחרת. אבל זו אחלה שמחה. יש הרבה מאוד צפיות לאירועים האלה. זה אירועים שעושים קצת שמח, נמאס לי, לא נמאס, אבל את יודעת, אנחנו די תוכנים את העניין של קורונה ו... וממשלה ולא ממשלה וכו' וכו'. אין מה לעשות. ברור, זה חייבים. זה סדר היום, אבל אנשים אבל רוצים... אבל קצת להרגיע את הנפש. אנשים רוצים לשמוח, אנשים רוצים להרגיש שיש באמת שמחה בחג הזה. זה חג של שמחה. ואנחנו מאפשרים את זה. אז קצת שמות, אני זוכרת, אם אני זוכרת נכון, אישה יריבו, אני לא רוצה להגיד סתם. לא, אישה יריבו לא יהיה, אבל אני גם לא זוכרת, יש כל כך הרבה רשימה כזאת גדולה. רשימה? אז אני רשמתי לעצמי אפילו, כי אני זה, אבל באמת רשימה... רשימה של אמנים כל ערב ושמונה ברמה. אמיר דדון ושולי רנד, ונתן גושן ואהרון רזאל, ואתמול היה ידידיה מאיר, ואמרתי אמיר דדון, אמרתי, מקסים, באמת, שמחה אמיתית, שמחה יהודית, עושים שמח. מילה ככה, בכלל, בירושלים מה שקורה, אתם גם מתמודדים עם, עם הקורונה והפרות למיניהם, בכל המגזרים, בואי נגיד. אמרנו, ירושלים על ראש שמחתנו, כן. דווקא בקונוטציה פחות חיובית, אבל אנחנו משתדלים, באמת ראש העיר עושה כל מאמץ להיות בכל מקום ולתת מענה. אני חושבת שגם הנושא של השמחה הוא מענה, אבל גם הנושא של, של דיוני קורונה, ולראות איך אנחנו מתגייסים, גם בשכונות, בתוך הקהילות, בתוך הישיבות, לעשות כל מה שרק אפשר. את רואה היענות בציבור? אני חושבת שהרוב רוצה להיות בריא. אנשים רוצים לחיות. הרוב הדומם. הרוב הוא דומם. זה שלא מדברים עליהם. אבל הוא רוב. בואי לא נשכח שהוא רוב. המסורתיים שלא הלכו לבית הכנסת, והחרדים שמקפידים, והציבור הכללי, ואלה שלא מפגינים, ואנשי השמאל שלא רוצים להפגין כי הם שומרים על המשפחה, הרוב... והוא דומם, וזה הרוב. ואנחנו לא יכולים להתבלבל, כי באמת אנחנו צורכים בבית הרבה מאוד תקשורת, והרבה מאוד חדשות, ורואים באמת את הקצוות באוכלוסייה, וחושבים שככה כולם, אבל לא כולם ככה. אני באתי עכשיו מהבית, רוב הרחובות שקטים, אין תנועה, אין מחסומים, זאת אומרת, די רגוע, אנשים מבינים, אנשים רוצים שיהיה להם טוב, אנשים רוצים לחיות, אנשים רוצים לגדל את הילדים שלהם, ולא רוצים להיחשף חס וחלילה לאסונות. חגית משה, סגנית ראש העיר ירושלים, תודה רבה שהיית איתנו. חג שמח, לא לפספס, זה פשוט חגיגה. היום בשמונה ורבע וכל יום בכל המועד, פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו חברים, אנחנו רוצים עכשיו לשוחח עם ינקי פרבר, עיתונאי בחדרי חרדים. שלום ינקי. כן, שלום וברכה, חג שמח. טוב, ינקי, יש לנו כמה נושאים לדבר עליהם. בואו נתחיל עם הלוויה שהייתה היום. האדמור מפיטסבורג נפטר מקורונה לצערנו, אבל ראינו תמונות באשדוד של מאות חסידים צפופים בלווייתו. קודם כל יש לציין שההלוויה היא באישור המשטרה. אז אם המשטרה אישרה, כנראה שהמשטרה יודעת, בכל מקרה זה לא איזה לוויה עם, איך אומרים, עם 50-60 אלף אנשים, יש שם כמה אלפי אנשים, ולפי, למה שאני ראיתי בתמונות, האנשים היו די צפופים, אני חושב כולם היו עם מסכות, יכול להיות שהיו חלק בלי, אבל מאוד קשה לשמור על, כשיש לוויה כזאת 5,000 אנשים, לשמור. המשטרה נתנה אישור, כנראה כי אם תיתן אישור אז יהיה מאומות, ונגיע גם לזה למה, או שבאמת אין שום בעיה לעשות לבעיה, לא יודע, אם... מה, ינקי אישור לכזו כמות של אנשים? תראי, אי אפשר לבוא להשאים את המשטרה כשהיא נותנת אישור, ואז לבוא להשאים אותה כשהיא לא נותנת אישור, או הפוך, להשאים אותה כשהיא לא נותנת, ואז להגיד, כל הכבוד שהיא נתנה. בסופו של דבר יש פה שיקול דעת של המשטרה, ואנחנו צריכים לקבל את השיקול דעת שלהם גם כשזה לא נראה לנו. וואלה, לא נראה לי כבן אדם שלוויה כזאת היא אמורה להתקיים. אבל אם במדינת ישראל היו אוכפים את החוק, אגב, כמו לפני שלושה ימים היה לוויה בסקוטלנד, באנגליה, בווסט מידלנד, והמשטרה כן. נתנה 10,000 פאונד קנס, 50,000 שקל קנס ללוויה, פיזרה את כל הלוויה. אין במדינה הזאת כל כך חוק, אנחנו ראינו בדיוק איך זה עובד, כל אחד עושה מה שבא לו, אז אנשים מרשים לעצמם, איך אומרים? תראה, ינקי, אני לא רוצה, אני חלילה לא מכלילה את כל החברה החרדית, אני נמנעת מלעשות את זה, אבל גם האחריות של החברה החרדית, של החסידות הזאת, בוא נגיד ככה, של המנהיגים שלהם, כמה אלפי אנשים. אז תראי, קודם כל, זה לא כמה אלפי אנשים, החסידות הזאת היא לא חסידות ענקית, האדמור הוא היה בקונצנזוס, האדמור עצמו היה
האדמו"ר של כולם, כמו שאומרים, הגיעו אליו עמך ישראל מכל הסוגים והמינים, ואנשים חילונים, דתיים, חרדים, לא, אני לא יודע כמה בתי אב יש לאדמו"ר הזה. לבוא ולהגיד שיש 5,000 חסידים, לא, אין לו 5,000, אני לא יודע אם יש לו 500. אבל, אבל זה עמך ישראל שהגיע. תראי, בסופו של דבר אנשים מסתכלים מה קורה מסביב. ראינו הפגנות של אלפי אנשים בתל אביב, אין סיבה, אומרים החרדים, שאנחנו לא נגיע ללוויה. אם לחילונים מותר, גם לנו מותר. זה לא נכון, מבחינתי זה לא מקובל, אם הוא עושה טעות, זה לא מה שגם אתה יכול, אבל ככה מסתכלים על זה, והם פשוט אומרים, אם החילונים באים 5,000 אנשים או יותר, ראינו בתל אביב, אז גם אני רוצה להגיע ללוויה. אוקיי, ינקי, אתה יודע מה, העברת אותי להפגנות, אז בוא נדבר על מה שקרה אתמול בבני ברק. אתה גם תושב בני ברק, אפשר להגיד, נכון? כן. ראינו, האמת שראיתי סרטונים, ריקודים ברחובות וככה, ראיתי את החגיגות שם, אבל בעיקר ראינו גם אלימות משטרתית שאני לא רואה, נגיד, בחברה הכללית, שאנחנו רואים את המחאות, מחאות השמאל בתל אביב ובמוקדים אחרים. תראי, אני אגיד לכם, אני נמצא, אני הייתי באולי מאות הפגנות במדינה, מאז שאני ילד. הייתי בהפגנות הימין ב-2005, הייתי בהפגנות, הייתי בהמונה, הייתי, אני חושב, בכל הפגנת ימין לפני ההתנתקות. ראיתי הפגנות של ערבים, ראיתי הפגנות של אתיופים, ראיתי הפגנות של שמאלנים, ראיתי הפגנות של ימנים. אני רוצה להגיד שהמשטרה בדבר הזה היא מאוד מאוד מסודרת, והיא דופקת מכות לכולם מכל הבא ליד. זה ממש לא משנה אם הם שמאלנים, ימנים, ערבים או אתיופים. באמת? אתה רוצה להגיד לי, אתה רוצה להגיד לי שהאלימות כלפי החברה החרדית זה אותו דבר בכל המגזרים? אני עכשיו הפתעת אותי לגמרי. תראי, אם אנחנו מנתחים כל הפגנה לגופה, אז בוודאי שהחרדים והאתיופים, וגם הערבים, חוטפים הרבה הרבה יותר מאשר הפגנות השמאלנים. אבל כשאנחנו מסתכלים על המשטרה ובהפגנות שלה בתל אביב, אז גם אנחנו רואים שהמשטרה מכה שוטרים, זאת אומרת, מה זה המשטרה? שוטרים נותנים מכות ללא סיבה, סתם כי פשוט הם עצבנים, יכול להיות שכיללו אותם, יכול להיות שדחפו אותם, יכול להיות שאמרו להם דברים קשים, והם פשוט נתנו מכות. בוא, אני רוצה להקשות עליך קצת וגם להיות סנגורי על המשטרה. אנחנו זוכרים את התמונות עם המכתזיות, אתה יודע, אצל, בהפגנות של החברה החרדית, המכתזיות התקבלו טוב מאוד בתקשורת הישראלית, וראינו שבהפגנות השמאל הם התקבלו מאוד לא טוב, ומהר מאוד הפסיקו את השימוש בהם. עכשיו מגיע טענות על השימוש בפרשים. ברגע שאנחנו מונים את המכתזיות ומונים את הפרשים, והשוטרים צריכים להיכנס בגפם לפזר את ההפגנה, אז הם צריכים לעשות את זה איכשהו, וכמובן שאני נגד אלימות, אבל אני לא מצליחה למצוא פתרון לכל מה שקורה במדינה הזאת, אני אומרת לך את האמת. נכון, אז שוב, צריך לחלק את זה. בהפגנות של... בעצם אי אפשר לבוא ולעשות השוואה הכל אותו דבר. כל הפגנה היא לגופה. כשאנשים מפגינים והם לא מסכנים חיי אדם, והם לא חוסמים כבישים, אז שישתוללו, שיפגינו אם הם לא מפרים לאף אחד. בדרך כלל ההפגנות של החרדים מסתכמות בחסימת כבישים. החרדים לא אלימים, החרדים לא... עובדה שאתמול בבני ברק נכנסו שני שוטרים לבית הכנסת עם 50 אנשים. מה, את רוצה להגיד לי ששני שוטרים היו מגיעים בגפם להפגנה אלימה, לא משנה מאיזה חברה? לא, למה? בבני ברק הם יודעים שהם יכולים להיכנס. למשל, במאה שערים, בחיים לא תראו שני שוטרים נכנסים לבית הכנסת אחד. במאה שערים הם נכנסים מינימום 50 שוטרים ולבושים כמו שנמצאים בכניסה לעזה, או מזרח ירושלים. החרדים... מטבעם לא אנשים אלימים. הכוח היחיד שיש לחרדים זה בחסימת כבישים, שאני אני אישית מתנגד לדבר הזה בתוקף. אבל זה הדבר... ינקי, אנחנו קצת מאבדים... אוקיי, איבדנו אותך לרגע. טוב, אנחנו מאבדים אותך, ינקי. אנחנו מאבדים את ינקי לצערי... טוב, אנחנו מאבדים את ינקי, לצערי לא הצלחנו להשלים את הדברים. אז ינקי פרבר, בחדרי חרדים, גם מה שהוא אמר, זה היה באמת סייע לנו. ותשמע, זו העמדה שלו. מעיין, אני רוצה להגיד קודם כל, רציתי לשאול אותו שאלה אחרונה את ינקי, לגבי רוב החברה החרדית. אני חושבת שאנחנו עושים הכללות נוראיות, אני חלק מהתקשורת הישראלית, אבל ברוב התקשורת אנחנו עושים הכללות נוראיות. החברה החרדית ברובה מקפידים על ההנחיות, לא מפרים אותם, מבינים גם שאנחנו מתמודדים כולנו כמקשה אחת, מדינת ישראל עם נגיף, בכלל כל העולם, עם נגיף שפשוט הורג אנשים והם נזהרים. זה נכון, אני גם אתקן אותך. זה לא החברה החרדית, זה החברה הישראלית. רובה שומרת על ההנחיות, שומרת על הקווים הכלליים ושומרת על הבריאות של עצמה.
להגיד שהחברה החרדית זה חסר זו או אחרת, או חסידות זו או אחרת, זה פשוט לא נכון, זו בורות. יש חצרות ויש קהילות שבאמת לא שומרות, בהן צריך לטפל, אבל אי אפשר להכליל את כל החברה החרדית בתוכן. ואי אפשר גם להכליל את זה על כל החברה הישראלית. תראה, אנחנו רואים, בסופו של דבר, אנחנו רואים את התמונות מהלוויה הגדולה. זה נראה רע. זה תמונות... לא רק שזה נראה רע, אתה אומר, רבק, אתם עכשיו הולכים להכריע גורלות של אנשים, אתם גוזרים את דינם של אנשים, זה מצמרר. באמת, זה מצמרר, ואני שואלת את עצמי כל הזמן, איפה האחריות האישית שלנו, גם בתור עם, אתה יודע, דיברנו על כל קמפיין הלך, נכון? יש עכשיו בפייסבוק. ואתה שואל את עצמך, אתם באים בטענות להנהגה, אבל אנשים לא מקיימים את ההנחיות, ואמר ינקי, זה לא רק חרדים באותה לוויה, זה מכל... חוצה מגזרים. חוצה מגזרים. הנקודה הבעייתית היא מאוד פשוטה. המשטרה, ההנהגה שלנו, הנהגת המדינה, היא מדברת לראשי קהילות. היא התחילה לדבר לראשי קהילות. מה קורה פה? יש מדינת ישראל אחת. דברו לאזרחים, תתחילו לעשות הסברה בתוך הערים, בתוך החצרות, בתוך הקהילות, בתוך השבטים, אני לא יודע איפה. תתחילו לדבר עם האנשים ולא עם המנהיגים של האנשים. זה נגמר. אנחנו כבר לא חיים בעולם שלפני 40 שנה, אנחנו חיים ב-2020, לאנשים יש טלפונים, לאנשים יש נגישות למידע, לאנשים יש מוח. דברו איתם. אני הפסקנו לעשות את זה. טוב, רציתי, יש לנו ממש זמן קצר עד לסיום, רציתי לדבר על הפוסט של מני אסייג. מני אסייג, אחיו של שלום אסייג, וכותבת הסדרה שנות ה-80, סדרה באמת נפלאה ואפילו מהפכנית, אפשר להגיד, בתקשורת הישראלית, והוא כותב דברים מאוד קשים. הוא אומר, הדעות, בגלל הדעות שלי, שאני, הוא איש ימין ואני מדבר על הדעות שלי בפומבי, פנו אנשים מתוך התעשייה לאחי, וכל הזמן אמרו לו, אחיך כך וכך, ומילים באמת קשות, הוא מפרט אותם בפוסט. ועכשיו הוא מודיע שהוא לא הולך לכתוב את העונה הבאה של שנות ה-80, בגלל המצב שלו הוא נקלע. תראי, בן גוריון עשה כור היתוך בשנת 48, החברה הזו, הספציפית, הקליקה המאוד סגורה הזו, עושה כור היתוך למי שמנסה להיכנס אליה. מני אסייג חווה את אותו דברים, הוא פשוט לא נשבר. כן, זה... אבל זה הגיע עכשיו לנקודת שבירה, אתה יודע, זה... אני לא חושב, דבר... אני קרא את הפוסט שלו, והוא מציין שם שזה לא גרם לו ללכת, להפך. לא, כן, אבל הוא יפסיק לכתוב את הסדרה, הוא יעשה דברים אחרים. מטעמים אישיים שלו. אנחנו מאחלים לו הצלחה, וחבל שזה מגיע למקומות לחלוטין, האלה בגלל שנאה. לחלוטין. מעיין סמון, תודה שהתארחת באולפן, תודה שהתארחת בסוכה שלנו כאן בערוץ 20, ותודה לכם שצפיתם. כידוע, היום, החל מ8:15, הופעות לייב בשבילכם, בבנייני האומה, יישארו אמנו, ואחרינו מיד עודד מנשה. תודה שצפיתם.